שלום לכולם, כאן לייטנינג ג'י גיימינג, או יותר נכון רון, ויש כזה כתם כתום כמו שאתם יכולים לראות. אז אני אכלתי ממש לפני הסרטון גזר בעיניים שלי. עכשיו אני אראה לכם את המשקפיים שלי שאני פה בתיק הבית ספר שלי. זה ממש הדבר הזה, כן, טוב, אז כן, זה בעצם המוצר, כן, זה של רייבן, אני לא בטוח סך הכל צינור